הבאתי לכם היום פרשת אמור, הבאתי כמה מתנות, גם הלכתיות וגם יפות, שאני חושב שכל מתנה היא מתנת נצח להרבה דברים. כתוב בתורה שיש מצווה לקדש כהן, מקידשתו. הוא צריך לקחת מנה ראשונה, מברך ראשון. יש הלכה שפחות ידועה. אסור להשתמש בכהן. זאת אומרת, אתה לא יכול לכהן, תביא לי בבקשה את הגזוז משם, תביא לי את הסודה מפה. זה נקרא להשתמש בכהן. זה נקרא מועל בקודש. הרבה לא יודעים את זה, זה נפסק ברמו. אז מה אני אעשה אם אני רוצה, נגיד, להעביר איזה משלוח לאיזה מקום, ואני יודע שהוא גר קרוב? אז מה אני עושה? אני אומר לכהן הזה, האם אתה מכיר מישהו, אני צריך לשלוח משלוח, האם אתה מכיר מישהו שזה? אומר, אני קרא, אני יכול, אם הוא מתנדב מעצמו, זה לא בעיה. וראיתי הרבה תלמידי חכמים גדולים ממני, אבל בדבר הזה הם, לא יודע, גדולים, גדולים. כולם טועים. נגיד דוגמה, הרבה פעמים אני רוצה להציע את השירות שלי לכל מיני אנשים. אומרים לו, לא, אסור. משתמש בתלמיד חכם, אסור להשתמש בתלמיד חכם. אמרתי לכם, זה המרצס. משתמש תלמיד חכם, זה אם אתה אומר, קופרמן, תביא לי בבקשה את החבילה מפה לפה. זה נקרא משתמש. אבל אם אני מתנדב מעצמי, מה, חובץ חיים לא הציע מיטה לאורח שלו? ואברום אבינו לא עשה חסד לכולם? ומשה רבנו לא עשה לכולם חסד? המשתמש בתלמיד חכם? זה המרצס נוראה, זה מצווה לפרסם את זה. משתמש זה כשאתה מצווה עליו. נגיד הייתי בחלוקה, במחירה של דגים זולה, והיה שם הרבה דוחק והייתי צריך לקחת דגים, והיה רחוק מני הדגים, ופחדתי שזה ייגמר. שאלתי מישהו, אתה כהן? אומר לו, אז תביא לי בבקשה ארבעה דגים משם עד לפה, ככה אני רגוע שכבר יש לי את הדגים פה. אבל אם היה כהן, לא הייתי מבקש ממנו. אני לא יכול להגיד, תביא לי, זה נקרא משתמש בכהן. זה סתם הלכה למעשה עם פתרונות. אז לרוב מה אני עושה? אני אומר לכהן, אני צריך כך וכך. אז אני מחפש משלוח. הוא מתנדב, גלט. זה ההלכה הראשונה. עכשיו אני רוצה להראות לכם כמה בן אדם שלא למד משניות וגמרות, עם 70 שנה הוא לא יגיע לזה. אני יכול להגיד לכם על עצמי. איך הייתי לפני שלמדתי ואחרי שלמדתי. עד היום. אני כל פעם מופתע מחדש. יש סוגיה של בעל מום. כהנים בעלי מומים פסולים. מה זה מום? אתה יודע כזו בתורה? שבר יד ושבר רגל. תאמינו לי שאני מעולם לא הסתכלתי על בן אדם עם שבר כבעל מום. בראש שלי, עד היום, לא יודע מי הכניס לי את זה, בעל מום זה בן אדם שנולד עם איזה משהו לא נורמלי. דוגמה, רגל אחד ארוכה ורגל אחד קצרה. זה ודאי כתוב במשנה, שזה גם נקרא מום. אוזן גדולה, אוזן קטנה. עין אחת גדולה, עין אחת קטנה. זה אני יודע. אבל תאמינו לי שלא, לא, לא, אני הסתכלתי על שבר, כן, נשבר לו הרגל. לא הייתי קורא לו בעל מום. בתורה קוראת לו בעל מום. הייתי בשוק עד היום. עכשיו, אדם שלו עלינו יש לו צרעת, ילפת או גרב, הוא בעל מום? הוא אדם תמים, שלם, שיש לו צרעת. מה אני אעשה שבתורה קוראים לו בעל מום? עד היום אני לא מבין, אבל ככה זה בתורה. בוא נראה דברים יותר דקים. אדם שהאף שלו, אבל זה לא כתוב בפסוק, סתם תדעו, במשנה כתוב, אם האף שלו היא יותר גדולה או יותר קטנה מהזרת שלו, אם האף מפה עד פה יותר ארוכה או יותר קצרה מהזרת, הוא נקרא בעל מום, שכל אחד יבדוק בבית מה המצב שלו. אבל זה לא כתוב בפסוק. בואו ניקח פסוקים. עוד משניות שאין לו פסוקים. אדם שהוא שמאלי, פעם הסתכלו על זה כדבר לא טוב, אבל לא הסתכלו כבעל מום. אני יודע שהיו מקומות שמסכן היו קושרים לו את היד. אני יש לי חברוסס שמאליים גאונים. יותר ממני, יש הרבה שמאליים, אמרו לי שסופרי סתם שמאליים, הכתב שלהם עוד יותר טוב מהימניים, יותר יפה, משמעים לזה יותר כסף, הסופרי סתם שמאליים. אני לא הסתכלתי על שמאלי אף פעם כבעל מום, אפשר להיות ימניים, שאני לא שמאלי, אני יודע, רובם לא כך, אבל המשנה אומרת מסכת בכורות, ששמאלי הוא בעל מום. אבל זה עוד אפשר לשמוע, כי הרי פעם היו קושרים את הידיים, אבל אגיד לכם חידוש שב-70 שנה אני לא הייתי מגיע.
אדם ששולט בשתי ידיו, הוא כותב גם ביד ימין, גם ביד שמאל, שניהם כתב יפה. וואו, איזה גאון עולם, ברכה משמיים, הוא סופרמן. איך המשנה, מחלוקת בגמרא, מחלוקת תנאים. יש אומרים שהוא לא בעל מום, ויש רבי אמר שהוא בעל מום. למה הוא שולט בשתי ידיים? לא בגלל שהשמאל היא כמו ימין, כי הימין חלשה כמו שמאל. היית מאמין? ב-70 שנה לא הייתי מגיע לזה. לכן כדאי ללמוד משניות בחורות, וגמרא. זה דבר, רק מראה דברים שאני בפסוקים לא הייתי מאמין, כשהתקלתי משניות, גם לא אמנתי. המושג של מום בתורה ובחזל, זה משהו אחר מה שאנחנו גידלו אותנו. זה מה שרציתי. זה חידוש שני. עכשיו אני רוצה להביא מתנה שהיא מתנה באמת לכל התוירי כולו. יש לזה מאמרים ארוכים, אבל יש לי מעלה שאני גם יכול למד את זה בקצרה. מי שירצה יכול לקבל ממני במייל את המאמר בעריכות, אבל יש לי גם כוח להגיד את זה בשיא הקיצור, לתת את התיאבון לדבר. אני כל ימי מלמד, והנושא שלנו זה איך מתייחסים, לא, איך לומדים מדרשי הלכה. מביאים פסוק ודורשים ממנו. יש לזה המון שיעורים על זה, הרבה תובנות. אני רוצה התובנה הראשונה, לפתוח את הפסוק בפנים, וגם לפתוח את הראש. אני רוצה להביא 3 דוגמאות, לא בעריכות, רק קצת עריכות תהיה במקום אחר. סיפור שהיה בישיבת תורת חיים לפני 34 שנים. למדתי איתם גמרא שקשור לפסוק של פרשת שבוע, שור או כסף או עז כי יוולד והיה שבעת ימים בו. כתוב בגמרא, שור בן יומו קרוי שור, שנאמר שור או כסף או עז וגומר. אז לא היה עוז ועודור, כתוב רק וגומר. אני אומר שגם היום יש עוז ועודור, זה לא פותר אותך לפתוח את הפסוק בפנים, את הפסוקים קודמים, ואת הרש"י במקום, עם הרמב"ן, עם הספרי והספרו, תראה עולם חדש, בספרים שלי יש הרבה, להראות את ה... לפעמים את השוני, את בתי מדרש השונים, בין התויר הסקויאנים לבבלי, שתי עולמות, אבל רק מי שלמד את זה. אבל בואו נחזור עוד פעם. אז התחלתי באלף, לפתוח את הפסוק, תפחות את הפסוק הזה. אמרתי לבחורים, מה ראיה? מה ראיה ששומרים קוראו שור? שור או כסף או עז וגומר? הבחורים לא ידעו, לא ידעו מה המשך הפסוק, לא ידעו. היו בשנה ראשונה בישיבה. אז לקחתי בחגיגיות את החומש, פתחתי את החומש, פרשת אמור, כתוב שור או כסף או עז, כי יוולד, או כתוב כי יוולד. נפלא, כי יוולד, וכתוב שור, אז רואים ששור, שהוא נולד, נקרא שור, גלט. היה בחור אחד, פנחס, אמר לי, אני לא צריך, הרב, אני לא צריך לפתוח את החומש. אני יודע את זה בלי לפתוח חומש. אמרתי, איך אתה יכול? אמר, כתוב שור או כסף. שור בגודל של כבש. אז זה שור מאוד קטנצ'יק, זה ביום שהוא נולד. אמרתי, תשמע, פנחס, אתה באמת עוד שהיא חכם, אתה חכם מאוד גדול, אבל פעם הבאה, 1-0 לטובתך, אבל פעם הבאה תפתח את הפסוק. אז זה דוגמה ראשונה. דוגמה שנייה. כתוב בגמרא בקידושין, בתחילת פרק שני, מאיכן יודעים ששלוחו של אדם כמותו, שנאמר, כן תרימו גם אתם, גם לרבות שלוחכם. עכשיו, אני עשיתי את הבדיקה הזאת עם עשרות תלמידים. אבל רש"י אומר, כן תרימו אתם, מה זה גם? שאלתי את הבחורים, מבינים? כן, מבינים. מבינים, גאוני עולם. אמרתי לו, אני לא מבין כלום. א', תגידו, על מה מדובר שם? איזה תרומה? תרומה גדולה או תרומת מעשר? אמרו, אנחנו לא יודעים. טוב, אמרתי להם, בואו נפתח את הפסוקים בפנים. אתה פוסק את הפסוק בפנים, ואז אתה רואה שמדובר בתרומת מעשר. ומה זה גם אתם, מסביר רש"י? כמו שהישראלי מביא תרומה גדולה לכהן, גם אתה תביא תרומה גדולה ללוי, לכהן גם אתה. גם הלוי יביא לכהן. זה הפשט גם אתם. כמו שהישראלי מביא לכהן, גם הלוי מביא לכהן. אז כבר למדנו את הפסוק, ידענו שמדובר בתרומת מעשר, שהלוויים נותנים לכהן.
זה עשירית מהמעשר שלהם, וראיתי את הרשי, ואז אחרי רשי אני לא מבין את הגמרא. מה הגמרא אומרת, גם אתם לרבות השליח? לא? פשוט הפסוק, כמו שרשי בחומש הסביר, שגם אתם דומים לישראלים. שקט, אף אחד כבר לא יודע. לא יודע מה, איך להמשיך. ואחרי זה תפתחו ספרי. הספרי אומר, גם אתם לרבות כהנים, שגם כהן שקיבל מעשר ראשון, גם הוא חייב. הדרשה פצצה. אז מאיפה אתה יודע את הדרשה של שליח? וכולי וכולי, יש לי על זה מאמרים, אבל זה בזכות שמה? פתחנו את החומש בפנים, פתחנו את כל הפרשה, וראינו שמדובר במעשר, בתרומת מעשר. ואז פתחנו גם רשי. ואז אחרי רשי לא מבינים את הגמרא. פתחנו ספרי, לרבות כהנים, אז עוד פעם הגמרא לא מבינת. זה הצורה שכך לומדים, כמו שאני חידשתי פעם, יש ללמוד תורה בבקיאות, יש ביון, ויש ללמוד ביסודיות. אני לומד ביסודיות. זה פשוט נקרא, מי שלא פותח חומש, הוא פשוט מבזה את התורה. הוא עושה שקילת, מי שפותח פשוט זה נקרא ללמוד בצורה טובה, יסודית. דוגמה שלישית. יש לי מאמר ארוך על זה, אבל אני רק מביא את ממש נקודות. קידוש עם דווקא בית עמוד בית, עבד כנעני נקנה בכסף, בשטר ובחזקה. אומרת הגמרא, אומרה הכי קלה בעולם, מראה לתלמידים. ואיפה יודעים? שנאמר, והתנחלתם אותנו לבניכם ערכם לרשת אחוזה. כמו אחוזה, זה קרקע, נקנית בכסף טוב וחזקה, גם עבד כנעני נקנה, שאלתי את כל הבחורים, כמה דקות? שתי דקות לקח. מובן? מובן. אמרתי, אני לא מבין כלום. מי בכלל אמר שמדובר שם בעבד כנעני? אנחנו מאמינים לגמרא. לא פתחו את הפסוק. טוב, מאמינים? בעלי אמונה. דבר שני, אמרתי להם, אתם שמעתם את המוזיקה? והתנחלתם אותם, מדובר פה בירושה. והגמרא דיברה על קניינים. וואו, זה כבר שאלה קשה. אמרתי, זה בלי שפתחתי את הפסוק בפנים. ואם אני אפתח את כל הפרשה, אני רואה שפסוק לפני זה כתוב, שמהם תקנו קניין, והיו לכם לאחוזה. אז יש כבר אחוזה לפני הפסוק הזה. מדובר על קניינים. אז למה הגמרא הביאה פסוק בירושה? ככה אני מתחיל ללמוד דרשות של הלכה, מזה יצא לי דברים, חבל על הזמן, הכל יש לי על זה מאמר. מתנה אחרונה להיום, שקיבלתי מאבי זכרונו לברכה, בלי סוף, ההבדל בין דרש לפשט, לא דרוש, דרש. ממחרת השבת יש מצוות ספירת העומר, קצירת העומר, ספירת העומר. מה זה שבת? אומר אונקלוס, ממחרת יום טובה, ממחרת יום טוב הראשון של פסח. כך קיבלנו משה רבנו, נגד הצדוקי בבית עושים, שאמרו הכוונה לשבת בראשית. אז בגמרא יש דף שלם במנחות להוכיח ששבת זה לא שבת בראשית, אלא הכוונה ליום טוב, ללילה אחרי ליל הסדר, ללילה אחרי ליל הסדר. אז זה אמת לאמיתה, אבל אבי לימד אותי שבעלי הפשט שואלים, פה תשימו, אבל למה? למה התורה קוראת לפסח שבת? ואז זה בעלי הפשט אומרים הרבה רעיונות. המשך חוכמה מביא כמה רעיונות, נביא לכם שניים, שבאמת יש איזו בחינה דומה בין פסח לבשבת. דבר ראשון, אומר המשך חוכמה, שפסח ויום טב, כל היהודים קשורים זה בזה, ועל ידי זה קשורים לבורא עולם. אתה יכול להזמין אורחים, הכל. ומילא קשורים לבורא עולם, כי כולם קשורים לאותו דבר. בשבת אתה לא יכול להזמין אורחים. מה שבישלת, בישלת. אתה לא יכול פתאום לבשל עוד. אז כל יהודי אומר, לומד תורה, מקושר בעצמו לבורא עולם ישיר, וכיוון שכולם קשורים לבורא עולם, ממילא כולם קשורים זה בזה. בפסח גם כן. מותר רק בחבורה אחת, אסור לחבר לו, צריך למנות על הפסח. אין חוכמות, אני לא יכול פתאום, אני עכשיו רוצה לבקר פלוני, לא, אין חוכמות. זה תשובה אחת שם שכוח. לכן זה דומה לשבת. עוד ראינו אומר דומה לשבת, שבת קיבלנו מתנה בלי שעשינו שום דבר, בלי שום זכויות. גם בפסח, ועת ארום ועריה, דומה לשבת. מקום שלישי הוא כותב, הגוון של נגיד סוכות זה גוון של אהבה, רק עשה. סוכה, מי שלא עושה סוכה, לא מקבל מלכס.
רק מקים אותו עד שצצה נפשו שיעשה סוכה, אבל אין דין של מלכה, זה לא עשה לב. אין קראת, אין מיטת בדין. לולב. אז הפסדת לולב. אבל בפסח, קורס, כל דבר זה קורס, חומץ זה קורס, מחמצס, תערובס חומץ, חמץ זו. לא ירוצה, לא ירואה ולא ימוצה, כמו בשבס. לא תעשה כל מלאכה. הגוון של פסח זה גוון של זהירות מלא תעשה. לכן זה דומה לשבס. יוצא שבעלי הפשט לימדו אותנו שהתורה לא בחינם קוראת את זה שבת. הדרש מלמד ששבת זה כך, זה אמת. אבל למה התורה קוראת את זה שבת? הבאנו שלושה רעיונות במשך חוכמה.